אני סבי טילק, בת אברהם, זכרונו לברכה, ויהודית שתיבדל לחיים ארוכים, נשואה לתמיר, ואימא לניר עם מאיה, גיא אברהם ושני, מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל ולמלא באמונה את שליחותי במועצה. חשבתי שפחות מתרגשים פעם שנייה, אבל... לא, זהו, שלום, אני מתרגשת. אדוני ראש העיר, מר רועי לוי, סגן ראש העיר וממלא מקומו ישי איבגי, סגנים יקרים, חברי מועצה, תמיר בעלי היקר, משפחתי האהובה, חברים וחברות, קהל נכבד כולכם. היום ה-20 למרץ הוא יום מרגש ומיוחד עבורי, יום שמציין התחלה של קדנציה שנייה כחברת מועצת עיר וההתחלה של עשייה מחדש למען העיר נשר וכלל תושבי נשר. ראשית אני רוצה להודות לכל מי שתמך, עזר ונתן רוח גבית כדי שנגיע לערב המרגש הזה כנבחרת גדולה יותר, נבחרת שאני קוראת לה קומנדו כן לנשר. בחמש וחצי שנים האחרונות הנבחרת הזו עם השותפים שלה שינתה, שיברה וחידשה את העיר עם המוטו של צעד לפני כולם. העיר נשר הפכה למותג, מותג של צמיחה, חדשנות והובלה בכל תחום. רועי ואישה היקרים, ראשי הנבחרת שלנו, ביחד איתכם, ביחד עם כל השותפים לדרך, הפכנו חלומות למציאות. העיר שינתה פניה בחינוך, בספורט, בתרבות, בשיפור פני העיר, ובעיקר בשירות לתושב בכל תחום. לפני 8 שנים הכרתי אתכם. החיבור שלי אליכם לא היה מקרי. אתם עושים הרבה ומדברים מעט. מקשיבים לבעיה ותוך כדי חושבים על פתרון. מכבדים כל אדם באשר הוא. אתם מנהיגים ראויים. והציבור בנשר אמר לכם, אמר לנו, כן גדול. זכינו בכם. השליחות שלי כנציגה ציבור התחילה לפני 20 שנה כנציגה בוועדי הורים, בגנים ובבתי ספר. רק בצבא לא הייתי בוועד כי אין. כחברת מועצה אני אעסוק גם בקדנציה הנוכחית, בתחום החינוך ובעשייה למען ילדי העיר. כי מה הכי חשוב לנו בחיים? ילדים. ילדים הם סמל. הם סמל להמשכיות, למשפחתיות, לתואר. לחיוכים, לאהבה ללא תנאים, לחדשנות, יצירתיות. כל אדם זה עולם, וכל עולם מתחיל בילד. השליחות שלי זו הקשבה לכם, ציבור ההורים, התלמידים, ילדי העיר, תוך שיתוף פעולה בין כלל העוסקים בחינוך בעיר, וזאת כדי לתת לכם את המענים הכי טובים לילדי נשר, ולאפשר לכם להתפתח ולזכות בחיים טובים ואיכותיים, בעובר ובעתיד. במעמד המכובד הזה, אני רוצה להזכיר את אבא שלי, אברהם ארנוי, זכרונו לברכה, שהיה מורה בתיכון בתיירח במשך עשרות שנים, וחבר מועצה שנים רבות, ושימש עד יומו האחרון כממונה על המועצה הדתית ביבניאל. דמותך מלווה אותי כל יום, ואני ממשיכה את דרכך בלב שלם ובנפש חפצה, בעשייה למען ציבור. אני רוצה להגיד לכולכם שמשפחת כן לנשר היא משפחה גדולה מאוד. היא נמצאת בכל בניין, בכל בית, בכל רחוב. כשעברתי דלת דלת לפני הבחירות וביקשתי את התמיכה שלכם, חשבתי בליבי איזה קל הקוד לדלת. הקוד שלנו, של נבחרת כן לנשר, הוא קוד גלוי. קוראים לו שיתוף הציבור. לכן אני מנצלת את הבמה הזאת לבקש מכל תושבי נשר לקחת חלק, להתנדב בכל תחום, כל תחום שאתם רוצים, חושבים, יש מקום לכולם. אתם, אנחנו כמתנדבים, מהווים כוח לעשייה פורצת גבולות ומהווים דוגמה אישית לילדים שלנו. לסיום אני תפילה את שערי שמיים לחזרתם הביתה של כל החטופים והחטופות שיזכו להגיע לביתם במהרה. החלמה לכל החיילים הפצועים שלנו,
שכל בנינו ישובו בריאים ושלמים, שהמלחמה תסתיים בהקדם, ושנזכה לימים שקטים וטובים יותר. תודה.